בתור ראש הממשלה. ראש הממשלה המשיך היום במאבק נגד אביגדור ליברמן על הקול הרוסי. ומה שאתם רואים כאן זה מהפכה, מהפכה בדיור הציבורי. זה אלפי יחידות דיור, כרגע 1,000 עד 3,000 יחידות הדישור. הרוב המכריע של מי שיאכלס את זה, אלה עולים חדשים, יהיו כמובן גם מצולי שואה. נתניהו ביקר היום באשקלון ומנה שורה של התחייבויות בעבור קהילת העולים והפנסיונרים, קהל היעד של אביגדור ליברמן. אנחנו עושים למען העולים. עכשיו, מה דיברו כל הזמן, כל השנים על דיור מוגן? ותמיד אמרו, מישהו אחר יעשה את זה, מפלגה אחרת תעשה את זה, לא עשו כלום. לקחנו את זה לידיים שלנו והמגדלים צצים, וזה דבר פנטסטי. יושב ראש ישראל ביתנו לא נשאר חייב, הוא מיהר לתקוף את ראש הממשלה. אנחנו עדים לעוד פרק בסדרה אלי ביבי, כתב ליברמן. מעניין שלאחר 10 שנים ברצף כראש הממשלה, הוא נזכר בעולי חבר העמים, 2.5 בלבד לפני הבחירות. בינתיים המגעים לאיחוד בימין נמשכים מתחת לפני השטח, וגם ברשתות החברתיות. בתגובה לנתונים המחמיאים שפורסמו היום בתחום החינוך, מיהרו הילד שקד ובצלאל סמוטריץ' לברך את שר החינוך לשעבר נפתלי בנט. סמוטריץ' ניצל את ההזדמנות כדי לקרוא שוב לבנט, להסכים להצעת האיחוד שעל הפרק. זה כבר מזמן לא מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, זה בנימין נתניהו נגד מדינת ישראל. גם במרכז שמאל מנסים לקדם חיבורים. זה הזמן להתאחד, להחזיר את התקווה לישראל, זה הזמן לשנות. השותפים הפוטנציאליים של אהוד ברק, גם מפלגת מרץ, שבוחרת היום מחדש רשימה. הלחץ והמגעים האינטנסיביים בין המפלגות יהפכו משמעותיים יותר בשבועיים וקצת שנותרו עד לתאריך סגירת הרשימות.